בוא תספר לנו למה עשית מדרסים. לפני הצבא התאמנתי מאוד מאוד חזק לקראת השירות הצבאי, וכל הזמן היה לי דלקות ופציעות, בעיקר בשין, שומעים מאמץ, דברים כאלה, עד שהבנו שיש לי קריסה של הרגל, יש לי גם שין ספלינט. יש לי שין ספליט ואת הבעיה בכף רגל, היא שטוחה, והמליצו למדרסים. ועשינו מדרסים לשני סוגי נעליים, נכון? כן, עשינו אחד לנעל ספורט, למדסים שבעצם עושים במהלך ההכשרה. ואיך היה לך המדרס הזה? מדהים, אני לפני הצבא, ריצות של 2000, 3, אתה סובל, ובהכשרה אתה רץ ריצות של 5 קילומטר, וזה כלום, לא מרגיש כאב, אפשר לי לרוץ ריצות של 10 קילומטר. וזה מדרס שעשינו לנעל הצבאית. לנעל הצבאית, אם אנחנו נסתכל על זה, המדרס הזה הוא דק יותר מאשר המדרס של הספורט מבחינת הבולמי זעזועים. יש לו את אותו אלמנטים טיפוליים. החזיק לך כמה זמן? זה שנתיים. שנתיים פלוס. שנתיים פלוס. יפה. והיום אנחנו מחדשים למתנת שחרור שלך את יש עוד 7 חודש. אבל יאללה, שיהיה בסדר. אז בכיף. תודה, תמיר. תודה לך.